שמעתם, זאת הייתה הופעת בכורה עולמית של איילה בשיר אחד משירי הקהילה. היא כמובן קיבלה אישור מיוחד ממיקי החזן, שיהיה פה בעזרת השם מחר בשלוש בבוקר, ואני מקווה שזאת רק התחלה של שיתופי פעולה. אנחנו מקווים שאיילה תגיע בזמן קרוב לאתיופיה להקליט עם היוצרים של הקהילה שם. לפני שנוכל לסכם את החלק הזה ולצאת להפסקה, אתם יודעים, כל הסרט וכל הטירוף הזה וכל השיגעון האלה, אני בתור אינדיבידואליסטית קיבלתי פה שיעור לחיים, עם צוות מדהים, שתרגל אותי לעבוד בצוות, שלימד אותי מילים ומושגים ותהליכים. חבר'ה, אם אתם לא מטורפים לגמרי, אל תעשו סרטים, זה משהו לא יאומן. אז אני שמחה קודם כל להזמין לבמה את יפית מלאקו, שהיא אחת מעמותת נר לעולם, החברים הקרובים שלי ושל הקהילה, שלידי, מימיני, משמאלי, מלפניי ומסביי. אני מאוד מאוד מאוד, כן, אני אדבר במיקרופון, אני לא כל כך מבינה בטכנולוגיה, סתם. אני מאוד שמחה להזמין את מיקי דלי, הצלם הראשון שלי שהגיע איתי לקי אפר, הביא איתו את הרחפן לאתיופיה ואת כל מה שעשינו. מיקי? מיקי פה. בוא לבמה. מיקי לי. הצלם השני המוכשר מני אליאס, לצערנו קורבן קורונה, אז הוא לא נמצא כאן איתנו, אבל מני אליאס יתה איתי לצילומי ההשלמה והחלקים הנוספים. העורכת הגאונה שלי, היא יצרה את השטיח של הסרט, את התהליכים והדיאלוגים האינסופיים איתי, היא ניהלה את הפוסט פרודקשן, ולא תאמינו, הצליחה להכיל אותי במשך שנתיים מטורפות. נעמה יחזקאלי, בואי אלינו. מסרנו את הסרט למיקס, מה שנקרא לסאונד, לקובי ויטמן, וכשהייתי במלון, בקופה קבנה בברזיל, בעשר בבוקר, הוא מתקשר אליי ואומר לי, אני רוצה לכתוב מוזיקה מקורית לסרט. אמרתי לו, קובי, עד כאן. נגמר לי התקציב כבר מזמן, מוזיקה מקורית לסרט, בלתי אפשרי מבחינתי. חשב, דיבר, חזר, המוזיקה המקורית לצד שירי הקהילה, קובי ויטמן, בבקשה, בוא אלינו. איפה יפית? למדתי מילים, כל מיני מילים בתעשיית הקולנוע, קלוריסט, אופליין, אונליין. אם נמצאים כאן אהרון ויהושע, שעשו לנו את הקלר ואת הסגירה ואת האופליין ואת הוורסיות ואת כל הדברים שעוד אני לא מצליחה להגיד את כל המילים, אז אהרון ויהושע, אם אתם כאן, אני אשמח שתצטרפו אלינו. ועם אורן או יסמין נמצאים כאן שעשו את העבודה המטרידה והלא קלה של כותרות בעברית, באנגלית, ולא תאמינו, היום התבשרתי שיש לי כבר גרסה בפורטוגזית לסרט, אז גם הוא לא נמצא כאן, אלסנדרו מבלם, שהיה מנהל הפסטיבל שבו השתתפתי, אבל אורן או יסמין או סמדר, יסמין או סמדר, אורן ו... סיוון. וסיוון, ידעתי. אז אם אתם כאן אז בואו אלינו, יפית, בואי תעזרי לי ביחד. תודה רבה למיקי. מיקי התחיל לדבר אמהרית אחרי המסע הראשון שלנו. נעמה האינסופית, זה הסרט השני שלי איתה. השלישי בדרך בעברית השם. קודם כל, תודה רבה על היצירתיות ועל היוזמה ושהסכמת. וזה לכל היוצרים הנוספים ועוד שיהיו כאן. ולפני שנצא להפסקה ממש, אני רוצה להזמין, עכשיו בקטע הזה היו צריכים להיות פה נציגי הקהילה, מיקי בלילה והברה, שמאוד רצו לדבר אליכם, והם יהיו איתנו כאן, כמו שאמרתי, מחר בתקווה גדולה. אבל בחלק הזה אני רוצה להזמין לקטע, לעניין מאוד קצר, ככה לשיתוף מאוד קצר. אתם יודעים, יש לי המון שותפים, המון אנשים הצטרפו למסע הזה, המון אנשים ירדו מהרכבת, היה להם קצת קשה איתי, זה היה תובני מדי, התעייפו קצת מהקצב, כל מיני דברים קרו בדרך, אבל היו כאלה שהלכו איתי והולכים איתי ונשארים איתי. במיוחד החבורה של נר לעולם, איתי, פיקדו, יפית, ידידנו שמעון סלומון שקצת עסוק, הוא שגריר ישראל באנגולה ברגע זה,
ולאחרונה, ממש בחודשים האחרונים, הצטרף אלינו חבר נוסף, ששמע על הקהילה הזאת ממש במקרה. לא תאמינו, הוא יוצא אתיופיה, בן הקהילה, ותיק בארץ, אני מכירה אותו שנים רבות, דוד מולה, בוא תגיד לנו ככה כמה מילים לפני ההפסקה.